ואיך האלבום? זה אלבום שיש בו עוד שירים משוררים, או זה הכל שלך? בעיקר, למעשה, יש שירים משוררים ומשוררות. חלקם, תודה לאל איתנו, וחלקם כבר לא. יש כמה טקסטים שלי, שזה מצד אחד רף מאוד מאוד גבוה, אבל אני זוכרת לומר לעצמי שאני אני, וזה בסדר שאני איפה שאני נמצאת בתהליך שלי. אז הטקסטים באמת הנבחרים שבכל זאת יכולים לעמוד לצד שאר החומרים, נמצאים שם לצד שאר הטקסטים. אז יש את לאה גולדברג, יש עוד שיר של לאה גולדברג, גם שכבר הולחן, שזה כובע קסמים. ויש נתן זך, ונתן יונתן, ורחל חלפי, ויונה וולך. אך הפסנתר הזה הוא פשוט מטמטם אותי. כבר כתבתי אלינו אין ספור שירי פרידה, אני הולכת. וכשהולכים, אין דרך חזרה, טרקתי את הדלת. יושבת על זה עוד רגע, מורידה את המים, וחוזרת. אתה יודע כמה פעמים ביום אני זורקת אותך, אבל אני קוסמת. כל פעם שאתה מחזיר מבט, אני איתו חוזרת. אתה עובר ומביא לי נשיקה, כמה מחוזרת טיפשה. ואז תצלו משל השידה מזכיר לי שאני בוגדת. זו פעם ראשונה שאני מעיזה להשתמש במילה הזאת, אבל לכל דבר ישם ולזה קוראים מאהבת. תגיד, אתה באמת חושב שאתה אחד שלי ושאני אחד שלך? כי אם לא, זה משחק ממש מוזר. ובכלל אני בדרך אל הדלת. נו, שמת לב שהלכתי, מרגיש בחסרוני, מול הטלוויזיה. שעזבתי הכל ושכחתי הכל וניתקתי מכל הכבלים, ואני אתפוגג לנגד עיניך. אני הכי טובה בלהגיד שאני הולכת, שאני אומרת לו, בעצם מהספה. זה נשמע הכי טוטלי, פטלי, בלי דרך חזרה. אני הולכת. אני נשכבת רגע. לא, אני הולכת. אני אוהבת רגע, רגע, רק רגע. אני הולכת. אני חושבת יותר מדי, אני הולכת, אני... אני הולכת.